טוב, בסרטון הזה נחבר את הגבות למנגנון, אוקיי? אנחנו רואים שיש פה, תראו את היד שלי איך היא זזה, יש פה בעצם שני מקלות שאנחנו מחככים אחד בשני, בסדר? המקל העליון הוא רגיל, והמקל התחתון הוא בצורה של האות T. אז אנחנו הולכים להצטרך מקל רגיל, ועוד מקל רגיל, ועליו אנחנו נחבר מקל קצר יותר, ונעשה מזה צורה של T. מגניב. בוא נראה שיש לי סיכות. או, יופי, יש סיכות. יפה. אז אנחנו הולכים להצטרך בשביל המנגנון הזה שני מקלות, אחד רגיל ואחד בצורה של T. אנחנו נחבר את שני החלקים של ה-T אחד לשני בעזרת שדכן, כדי שפה לא יזוז בכלל, ואנחנו גם בצד השני נוודא שזה לא שפיצי ודוקר, כדי שלא יתחכך אחר כך עם חלקים שבאים מתחתיו. סבבה, יפה. זה אחד, יפה. עכשיו אנחנו רוצים שתי גבות, נכון? זה ילך ככה, כן, שתי גבות ואף. סבבה. עכשיו, רק כדי להסביר לכם איך הדבר הזה הולך להתחבר. שתי גבות יהיו מחוברות זו לזו כאן, והן יהיו מחוברות למקל הרגיל כאן, בסדר? והמקל של ה-T יישב מתחת, ויהיו בו חורים כאן וכאן, והוא יתפוס בעצם את הגבות בנקודה הזאת, ויזיז אותן ככה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו רוצים לסמן חורים, ואנחנו רוצים, כדי לסמן חורים במרחקים שווים אחד מהשני, אנחנו נשתמש בכלי עזר מיוחד שנכין בעצמנו. זה בעצם חתיכת קרטון שיש עליה שני חורים במרחק של 2.5 סנטימטר, אוקיי? והכלי הזה יעזור לנו לשמור על המרחק הקבוע הזה בין כל שני חורים. יפה. אז עכשיו בעצם אנחנו אומרים ככה, אנחנו נצטרך חור אחד לעשות פה, לא צריך אותו בשום מרחק מכלום, כי הוא בעצם, כאן יהיה חור אחד, בסדר? עכשיו בגבות, בואו נהפוך אותם לרגע ונסתכל עליהם ככה. בגבות יהיו ככה, יהיו שני חורים במרחק של 2.5 סנטימטר אחד מהשני, בסדר? אחד פה, אחד פה, בסדר? אחד כאן ואחד כאן. יופי, יותר למעלה קצת, לא משנה, כאן. יופי. ואז שתי הגבות יתפסו ככה, 1, 2, 3, והדבר הזה צריך לקבל שני חורים בדיוק איפה ששני החורים האלה נמצאים. אז כדי שאנחנו נוכל לדייק בזה, אנחנו שוב נשתמש במכשיר המקסים שהכנו, בסדר? ניקח אותו וניקח חור אחד במרכז, בסדר? חור אחד במרכז נסמן אותו, ואז נסמן גם את השני. בסדר? ואז ניקח את הכלי הזה שוב, נשים את החור הזה על החור שסימנו במרכז, כאן, ופה את החור הזה. זאת אומרת שהחור הזה אנחנו מבטלים אותו ומתעלמים ממנו, אבל כרגע שני החורים האלה הם נמצאים בדיוק במרחק, בוא נסמן, במרחק של שני החורים האלה. אוקיי? ואז אנחנו עכשיו יכולים לחורר, לחורר. יפה. כאן חוררנו. יפה. כאן חוררנו. יפה, כאן חוררנו. יפה, כאן חוררנו. מהם? כאן חוררנו. יפה, כאן חוררנו. וכאן גם כן חוררנו. יפה. עכשיו אנחנו נהפוך חזרת הגבות. יופי. ונרכיב. בשביל להרכיב אנחנו צריכים סיכות מתפצלות. כמה? 1, 2, 3. יפה. 1, 2, 3. את זה ואת זה ואת זה אנחנו מחברים ביחד. אנחנו באים עם הסיכה מלמטה, כדי שלא תתחכך לנו עם מה שיבוא מתחת לזה אחר כך. מלמטה, 1, 2, 3. שמנו, סגרנו. אוקיי? יפה. עכשיו המקל הזה יבוא מתחת. הסיכה הזאת תיכנס לכאן ולכאן, נכון? נכון. והסיכה הזאת
תיכנס לכאן ולכאן, תשימו לב שהחורים הם בדיוק אחד מתחת לשני, בגלל שהשתמשנו במכשיר החמוד הזה. יפה. עכשיו זה עובד, בוא נראה שזה עובד, כן זה עובד, בסדר. עכשיו פה מה שנשאר לי לעשות זה לקחת את האף ולהדביק אותו, לשדך אותו פה. אחר כך אנחנו נכין משקפיים ושפם, והכל יהיה סבבה. שימו לב שאני משדכת את זה ככה שהשפיצים יהיו לי פה, ולא יתחככו לי במה שמתחת. פויה. אוקיי, יפה. זה חלק א', כל הכבוד לנו. יפה.